ועכשיו בתוכנית מתברגים, פינת הפסיפס האנושי. התוכנית שמחברת את כולנו ביחד, עם קרינה אברהם. צהריים טובים לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. אתם איתי, קרינה אברמוב, בפינה של פסיפס אנושי, תוכנית שמחברת את כולנו ביחד. אני חייבת לציין שהתוכנית אני מתרגשת מבדרך כלל, כי היום אנחנו נעלה את השיח והמודעות לצורכי הנכים וקידום מטרותיהם. אז מה יהיה לנו היום? אחד, תצטרף אלינו כתבתנו ספיר שערבני עם סקר מעניין שירחה בנושא מודעות לצרכי הנכים. נערך פה בנוסף אורח מאוד מיוחד שיראה לנו מנקודת מבטו כן אחרי מה הוא חושב אודות הנושא. וכמובן, איך אפשר בלי הפינה האהובה שלנו, הידעת, שתעשיר אותנו כמו כל פעם מחדש כמו שאני אוהבת אותה. אבל עד אז בואו נשמע את השיר Listen to Your Heart, השיר שאני מאוד אוהבת של DHT. אז אני נעימה. אז חזרתם אלינו פסיפס אנושי, תוכנית שמחברת את כולנו ביחד, והיום בתוכנית שלנו נערך אורח מיוחד, כמו שהבטחנו, ענה לשם גסטון דרוגר. גסטון בן 26, סיים תואר ראשון ממכללת ספיר בחוג לקולנוע וטלוויזיה, וכל זה על אף מחלה גנטית שפגע בעצב הראייה שלו כשהיה בן 16 בלבד, והפכה אותו ללקוי ראייה. כיום גסטון עובד גם כסטנדאפיסט וגם בכאן תאגיד השידור הישראלי. שלום גסטון. אהלן, מה העניינים? מה העניינים? אתה איתנו? בסדר גמור. אז ככה, גסטון, אני חייבת לשאול אותך, מאיפה באה אהבה לקולנוע? כאילו, הלקות לא מגבילה אותך במובן מסוים? אהבה לקולנוע הגיעה כבר כשהייתי ילד מאוד צעיר, גיל 13-14 בתיכון, הייתי בחוג מגמת תקשורת, ושם התחילה אהבה. מה זה? המגבלות שלנו הן בסופו של דבר בראש. יש דברים שאני אולי קצת יותר קשה לי לעשות כי אני רואה פחות טוב, אבל יש דברים אחרים שאני עושה הרבה יותר טוב מאנשים שרואים טוב, ככה שכל אחד מוגבל בתחום שלו. כן, אתה אומר הכל בראש. אתה מרגיש שהמודעות לצורכי הנכים וקידום מטרותיהם עולה בקרב הציבור? כי תמיד, הקידום, כל המודעות לצורכי הנכים וההנגשה, יש ממש שיח סביב זה לאחרונה. אתה חושב שבאמת באמת ככה דבר, או שרק מדברים על זה? זה קצת, אפשר להגיד בשנים האחרונות, אבל להגיד לך שזה ממש באמת מטריד את האנשים שלוקחים החלטות ואת המוסדות החשובים ואת הגורמים, אני לא חושב. זה בנקודות קטנות, אין ספק שכשיש שיפור, והטכנולוגיה הביאה הרבה שיפורים, אז יותר בא מקידומים טכנולוגיים ופחות מיד מכוונת, בואי נקרא לזה. הבנתי. אז כפי שאמרנו בהתחלה, אתה כיום עובד בתאגיד השידור הישראלי ומייצג חלק קטן מהאוכלוסייה, ואתה מביא את זה בסרטונים שאתה עורך וכותב לתאגיד. בוא נשמע אחד מהם, מאזינים שלנו שלא שמעו. הלאה, השם שלי זה גסטון ואני לקוי ראייה. לקוי ראייה זה מישהו שרואה, אבל לא כל כך טוב. זה כמו כדורגל ישראלי. זה כדורגל, אבל לא כל כך טוב. זה כמו לאכול פלאפל בחול. הוא פלאפל, אבל לא כל כך טוב. גם אני, כמו כל נכה או בעל תעודת עיוור, מקבל קצבת נכות מביטוח לאומי. קצבת עתק! 2,500 שקל. כולנו יודעים שעם 2,500 שקל אי אפשר באמת לחיות. אני כותב בתאגיד השידור החדש, עובד במוזיאון הילדים וסטנדאפיסט. על חוק לרון החדש מ-2015. שמעתם? החוק אומר שכל אדם נכה או בעל תעודת עיוור שמקבל קצבת נכות יכול להרוויח רק עד לגובה הקצבה. יעני 2,500 שקל. אם האדם עבר את הסכום הזה, מתחילים לקזז לו אותה בהדרגה. בחוק גם מופיע שאם אתה עובד יותר, אתה תמיד מרוויח יותר בסך הכל הכללי. מזל שיש את חוק לרון שיסביר לי את הדברים האלה. טוב, אז אנחנו יכולים להמשיך לשמוע את הקטע שלך שהוא מאוד הומוריסטי ומצחיק, לפחות לפי מה שאני חושבת. אבל כמו שנשמע, הבאת המחאה על חוק לרון, רק למאזינים שלנו שלא הבינו כל כך על מה החוק מדבר. אני ארחיב להסביר, חוק לרון אומר שאם אדם מקבל קצבת נכות, הוא יוכל לצאת לעבוד, להגדיל את סכום ההכנסה מהעבודה ולהמשיך לקבל את הקצבה. המשמע שההכנסה הכוללת של האדם מהעבודה ומהקצבה תמיד תהיה גבוהה יותר מהקצבה בלבד. אבל לא בדיוק ככה דבר. מה יש לך להגיד בעניין? כן, ההיגיון הפשוט אומר שאם אתה עובד, אז אתה תמיד מרוויח יותר. זה הגיוני. כן. הבעיה היא שלמה מורידים לנו קצבה שהיא שלנו אם אנחנו מרוויחים טיפה מעל הקצבה. זאת אומרת, לא מורידים לבן אדם את הקצבה ברגע שהוא הרוויח 10 או 17 אלף שקל, שזה אין ספק משכורת מכובדת. מספיק שאתה מרוויח 2,600 שקל, מתחיל לפגוע לך בקצבה.
כן, אני יכולה להגיד לך, משיחה שלנו, שכמו שאמרתי לך, גם אמא שלי היא כבדת שמיעה, לא גם, היא כבדת שמיעה, וגם עליה החוק לרון לא פסח, וכמו שאתה אומר, יש בזה משהו שהוא מאוד מרתיח. אתה חושב שיהיה איזה שינוי סביב החוק הזה? אתה חושב שיש, כאילו, מדברים על שינוי? למה אנחנו לא עושים... אומרים שיש רפורמות שאמורות לקרות ב-2017, אני מקווה שזה נכון. אני חושב שזה מדרגות מסוימות, זאת אומרת, כל עוד אתה לא עובר איזשהו סכום מסוים של לפחות זה הממוצע במשק, אז למה ככה נעשים קצבה שזה כמו שעבר זה פרנסה שלנו, זה הכר דירה שלנו, זה האוכל שלנו, אף אחד לא מצפה שאנחנו נחיה עם 3,000 שקל וקצבה של 1,500 ונצליח לסגור את החודש. אי אפשר, זה לא כל כך אפשרי מניסיון כמו שנאמר. בכלל לא אפשרי. אז גסטון, אני מודה לך רבות שהשתתפת אצלנו בתוכנית והיית חלק קטן אבל מאוד משמעותי בעלת המודעות לצורכי הנכים. יש לך עוד משהו אחד להגיד למאזינים שלנו בבית? מי שרוצה יכול לעקוב אחריי גם בסרטונים של כאן בתאגיד השידור הישראלי, ואפשר לחפש אותי בפייסבוק, גסטון רוגר, יש לי סטנדאפ שאני עושה, מדבר גם על זוגיות, גם על עיוורון, גם על סאטירה, אז אני אשמח, ותודה לכם. תודה לך. ביי ביי גסטון. ביי ביי להתראות. פסיפס, פסיפס, פסיפס אנושי, עם קרינה אברמוב. אז מי מאיתנו לא היה עד לאחרונה למלא תמונות של מפורסמים תחת הכיתוב של נכה לא חצי בן אדם. אז זהו, זהו לא רק סתם כיתוב או סלוגן יפהפה, זוהי עמותה קיימת שהוקמה באפריל 2016 ופועלת למען זכויות האדם ובפרט לקידום העלאת קצבת הנכות הכללית וזכויות נוספות עבור אנשים ומוגבלות בישראל. עמותה הוקמה על ידי אלכס פרידמן שמכהן כרגע כיושב ראש העמותה, אדם המרותק לכיסא גלגלים ומשותק בעקבות המחלת ניוון השרירים SMA. כמו העמותה הזאת יש גם עוד מאות עמותות שקמו בשביל להעלות את המודעות לצורכי הנכים. ואפרופו מודעות, יצאנו לשאול אתכם מאזינים יקרים, עד כמה אתם מכירים את העמותות השונות? על ידי כך שביקשנו מכם למנות, למנות כמה שיותר שמות של עמותות שאותן אתם מכירים. בואו נשמע אם עמדתם והצלחתם לעמוד באתגר. אורות של תקווה. עמותת אלם, העמותה למלחמה בסרטן, העמותה לחקר האיידס. זהו. זהו. יש את לתת, את מול החיות לחיות, את יד לחיים. זהו. יש גם את זיכרון מנחם. לא מכירה עמותות. יד לאחים, לאהבה ועזר מציון. שכן טוב, לתת, יד שרה, חסדי נעמי. עזרה ומרפא. קו החיים, זיכרון מנחם, שמחה לילד, תנו לחיות לחיות. אין ספק שעמדתם באתגר כמו שצריך. אם אני לא טועה, מניתם למעלה מ-10 עמותות שונות. וואו, פתאום אני קולטת כמה עמותות יש. זה רק חלק ממש עם ישראל חי. מידע מעשיר, אני חושבת שזה בדיוק השלב של הפינה של התוכנית שלנו. הידעת? הידעת. מחקרים מורים כי בעולם המערבי כ-10% מהאוכלוסייה הם אנשים כבדי שמיעה. רובם מבוגרים. אחד מכל 3 אנשים מעל גיל 65 הוא אדם כבד שמיעה. יש הבדל בין חרש ולבין כבד שמיעה. חרש הוא לא שלא שומע בכלל, וכבד שמיעה הוא שומע, אבל השמיעה שלו אינה טבעית. לקויי שמיעה מבינים 30% מילים ו-70% מנחשים, ואת שאר המילים שפספסו הם מחברים בראש לסיפור. יש חרשים שמדברים קולות מוזרים בגלל שהם לא שומעים את עצמם. התנועות של חרש מזכירות שחקן. אדם חרש לא יכול לקבל רישיון נהיגה. יש אנשים שאומרים שכלבים של חרשים יודעים לקרוא שפת הסימנים. איך אני אוהבת את הפינה הזאת. מעניין גם אם כלבים באמת יכולים להבין עד לרמת הבנה של שפת הסימנים. כנראה שלעולם לא נדע, אבל זה נתון אכן מעניין. אני מוכרחה לציין בכל מקרה פרסומת אחת וחוזרים. תישארו איתנו.
קלאסית יותר, עוצמתית יותר, עם מפרט מפתה במיוחד. Save the day, save the day. ב-18 באפריל זה קורה. אירוע הכרזה של גלקסי S8, הישר מדרום קוריאה, יוצא לדרך. שווה לחכות לו. בפרטים התקשרו 03-9-2-9-2 או באתר של גלקסי, galaxy.co.il. חזרתם למתברגים בפינה של פסיפס אנושי, וכמו שהבטחתי בתחילת התוכנית, איתנו הכתבת המקסימה שלנו ספיר שהרבני. היי קרינוש, מה עניינים? בסדר גמור, מה עניינים? מצוין, אז באמת היום החלטתי להתחבר לפינה שלך וללכת לבדוק בקרב אנשים מה דעתם על השיח והמודעות לצרכי הנכים וקידום מטרותיהם בחברה שלנו. רוצה לשמוע מה אז נו? מה, כן, מה הבאת לי? תני לי כן, איזה... כן, ג'וס. אז השאלה הראשונה הייתה באמת עד כמה אתם חושבים שהשיח הציבורי סביב שילוב של נכים בסביבה עלה. עכשיו, 16% אמרו שבמידה מועטה. אוקיי. 12% במידה רבה מאוד. 26% אמרו שבמידה רבה. ו-40% שזה בעצם היו הרוב, אמרו במידה בינונית. אז רוב האנשים אמרו שבמידה בינונית עד מידה רבה מאוד. אוקיי. בדיוק. השאלה הבאה הייתה, האם בסביבת העבודה שלכם עובדים איתכם אנשים נכים? אוקיי, זה מעניין דווקא השאלה הזאת. מעניין מאוד, כי 25% אמרו שכן. רק 25% מהנשאלים? רק 25% לעומת 75% שאמרו שלא. ככה שעדיין ב-2017, כאילו, אני באמת מנסה להבין אם אנחנו סתם מדברים על זה שאנחנו מכניסים כמה שיותר נכים לסביבת העבודה, אבל למרות שאני רואה שבפועל כאילו לא... אומנם המודעות עולה, אבל... כנראה שהרצון להכניס אותם לעבודה קצת יורד. מעסיקים יקרים, אנא. כן. תפתחו את לבכם. זה חשוב מאוד. את המשרות שלכם, זה חשוב מאוד. כן, השאלה השלישית ששאלנו הייתה, האם שמעתם על יום הנכה הבינלאומי? שזה די מתקשר לכל המודעות. בוא נראה מה אנשים אמרו. את שמעת עליו כמינה? בוודאי. בוודאי. אפשר להגיד... לא נגלה, נגלה. בוא נשמע את התוצאות ואז נראה מה... כן, אז 21% אמרו שכן. אפשר לראות את זה גם פה על הצג. ו-78% אמרו שלא, שהם לא יודעים שבשלישי לדצמבר, שזה יום לפני היומולדת שלי אגב, יש את יום הנכה הבינלאומי. חבר'ה, שלישי לדצמבר, אני בקשת לרשום ביומן, זה תאריך הכרחי וזה תאריך חשוב לסביבה ולמודעות ולהכל. תשנו את זה. שנה הבאה אני מבקשת ש... וברביעי המולדת של ספיר. כן. שאלה אחרונה. והשאלה האחרונה הייתה, במידה ותהיה הפגנת תמיכה המעודדת שילוב של נכים בסביבה רגילה במרכאות, האם אתם חושבים שתשתתפו? תפתיע אותי, בבקשה תפתיע אותי. אני מאוד מאוד רוצה, לצערי יהיה קצת בעייתי. 16 אנשים אמרו שכן, ו-16% אמרו שלא. 60% מתוך כל הנשאלים שלנו אמרו שהם היו שמחים, אבל הם יודעים שהם לא באמת ילכו. למה? כלומר, הדרך לגן עדן רצופה בכוונות טובות. הכוונה טובה, אבל בסופו של דבר הם לא הולכים. מה אכפת לי? למה? למה אנשים? כאילו, מה מונע מהאנשים לקום ולצאת? חבר'ה, צאו להפגנות. אני לא יודעת אם זה בגלל שאימא שלי כאילו נכה, ואז כאילו זה יותר קרוב אליי. זה יותר מדבר אלייך, כמובן. אבל אני לא יודעת, הייתי בטוחה שזה היה... גם אני הייתי בטוחה שאנשים ככה ירצו ויתרמו, אבל התשובות מדברות מעט עצמם. נתונים מעניינים על סמך, לפחות מה שאני חשבתי, שהייתי בטוחה שהמודעות וקידום הנכים עלה. מקווה מאוד שזה רק מדגם קטן מהאוכלוסייה ולאו דווקא מייצג, כי יש בזה עוד תקווה גדולה, אפילו מאוד שהדברים השתנו. תודה רבה לך, ספיר. בכיף. רדיו קול אחר 106 FM ובכתובת האינטרנט www.radio106.fm וגם רדיו קול אחר בפייסבוק. רדיו קול אחר, להאזין לרדיו אחרת. טוב, אז לכל דבר טוב, יש גם סוף טוב, הגיע הזמן להיפרד להיום. זכינו לארח את גסטון דרוגר, המשכנו עם ספיר שהביא לנו ממצאים מעניינים, שמענו אתכם מאזינים יקרים, וגם הועשרנו עם פינת הידעת, סך הכל באמת היה נחמד, לא? נגיד תודה רבה למפיקת התוכנית האגדית שלנו, מעין וילצ'יק, עורכת המוזיקה שלנו יעל מוסקט, ולכתבת שלנו ספיר שערבני, וכמובן לכם מאזינים ומאזינות שהייתם איתנו. אני הייתי קרינה אברמוב בפינה של פסיפס אנושי בתוכנית של מתברגים. היה לי כיף, נסיים את הכיף הזה עם Killing Me Softly של The Fugue, אם אני לא טועה בשם של השיר. אז אני נעימה. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song.
רדיו קול אחר.